ערב טוב, ערב טוב, שיעור יהדות והורות, הפעם אנחנו השתדרגנו, אנחנו גם פנים אל פנים בחצר וגם בזום, כאילו אנחנו מתחילים לחזור לשגרה, מתחילים לראות פנים. פעם אחרונה שישבנו ביחד זה היה לפני פורים, היה לפני הרבה מאוד זמן, אז ברוך השם שאנחנו שוב ביחד. שיעור יהדות והורות לפרשת קורח, ולשיעור קראתי שמחה בחלקה. ואנחנו בפרשת קורח, שזאת פרשת המחלוקת, ואין דבר שהקדוש ברוך הוא שונא יותר ממחלוקת. ואיך אנחנו יודעים את זה? כי החלוקה הזאת, ההפרדה הזאת, שהיא משהו שמייצג את המחלוקת, זה הפרדה וחלוקה של משהו שאמור להיות שלם. וכל המהות של הקדוש ברוך הוא, הוא אחד, ואין יחיד כייחודו, והוא שלם, ולכן כל דבר שהוא ההפך מאחד הוא משהו שהתורה לא אוהבת. אז אם נוצרת הפרדה, המטרה היא איכשהו לקרב, להחזיר בחזרה, לחבר בחזרה, לעשות שלום בין החלקים, לחבר אותם. זה בעצם היה המצב החד פעמי שעוד לא קרה מאז עוד הפעם, כשעם ישראל עמד למרגלות הר סיני וקיבל את התורה. ורש"י כותב, כשהם עמדו שם למרגלות ההר, ויחן העם, כשכתוב בתורה ויחן העם, ויחן שם העם, לא כתוב חנו, אלא ויחן בלשון יחיד. ורש"י כותב, כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, המצב הזה של האחדות, של השלמות, של החוסר פירוד הזה, זה היה מצב חד פעמי שהיה במעמד הר סיני, ומאז אנחנו מנסים לחזור ולהחזיר את אותו מקום. ובעצם באופן הזה להכיש את ביאת המשיח. כי אנחנו יודעים שהמשיח יגיע או בעיתה, כאילו בזמן שנקצב מראש, או במצב של אחישנה, שאנחנו, עם ישראל, נהיה ראויים שהוא יגיע לפני הזמן הראוי. ואנחנו יודעים שגם שבכל פעם שאנחנו מתרחקים מהמקום השלם הזה, האחד הזה, המיוחד הזה של האחדות, דברים לא טובים מתרחשים, ואנחנו מגיעים למצב של עד חורבן, כמו שהיה בחורבן בית המקדש פעמיים. וזה בדיוק מה שקורה לנו בפרשה שלנו, יש לנו מחלוקת. כתוב ככה, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלט בני ראובן, ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קראי מועד, אנשי שם, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו אליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל אדוני. זאת אומרת, יש לנו כאן תמונה לא אפשרית. אנחנו בסך הכל עוד לא שנה וצ'ופצ'יק במדבר, רק לא מזמן יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, ופתאום קם קורח, שהוא בן דוד של משה ואהרון, הבן של יצהר, בן קהת, בן לוי, כן? ודתן ואבירם שהתנבאו במחנה בפרשה הקודמת, בני אליאב, ואון בן פלט משבט ראובן שהיה סמוך לשבט לוי בסידור של המחנה של בני ישראל, ואספו אליהם עוד 250 מהעדה של בני ישראל, שהם היו נשיאי העדה, לא אנשים פשוטים, לא עמך, אנשים חשובים בתוך העדה שכבר יש להם מעמד, כבר יש להם חשיבות. וכולם ביחד עשו עליהום על משה ועל אהרון, ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו אליהם, רב לכם, כאילו מה הסיפור שלכם? כי כל העדה כולנו קדושים, למה אתם אומרים שאתם יותר טובים מאיתנו? כולנו קדושים, הקדוש ברוך הוא נתן לכולנו את התורה, הוא אמר לנו, כי אתם עם קדושים, עם סגולה תהיו לי, קדושים מכולם תהיו לי, מדוע תתנסו על קהל השם? מי אתם שאתם יותר מאיתנו? ואנחנו כולנו יודעים גם איך מסתיים את הפרשה האגומה הזאת, שבסופו של דבר, אחרי שהקדוש ברוך הוא מתערב, והם לא חוזרים בהם מהדברים שלהם, ועדיין ממשיכים לאתגר את משה ואהרון למרות מה שהקדוש ברוך הוא אומר להם, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש, וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה, ותכס עליהם הארץ ויובדו מתוך הקהל. זאת אומרת, הסיום של הפרשה הזאת זה שקורח וכל בני ביתו וכל מה שיש לו וכל העדה
כולם נבלעים באדמה ולא נודע כי בא אל קרבם. ואש יצאה מאת השם ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקריבי הקטורת. אנחנו לא ניכנס לכל הדקויות כי אנחנו רוצים ללכת למקום אחר, אבל מה שאנחנו חשוב לנו לשים לב שזה לא מגיע משום מקום. הסיפור הזה עם קורח לא מגיע משום מקום. הכתובת הזו כבר הייתה על הקיר והיא מתבשלת כבר בפרשות האחרונות שלנו. הסיר, כמו שאמרנו, של יציאת מצרים הוא כבר מאחורינו, מתן תורה, והשגרה מתחילה לחלחל, והשגרה מתחילה לחרסם, כן? והשעמום נכנס לתוך התמונה, כי כבר אין שום פרויקט להתעסק איתו, אין שום דבר שלשמו שווה להתאחד, כי אנחנו כבר לא במקום הזה יותר, אנחנו במקום כבר של שבטים ומחנות ודגלים, ולכל אחד יש את התפקיד שלו, אלה נושאים את הארון, אלה נושאים את המקלות, אלה הולכים לפני, אלה הולכים לפני, אחרי, דיברנו על כל המבנה הגדול הזה, כן, דיברנו על כל המבנה הזה, אין פרויקט אחד שמחבר ומעסיק את כולם ביחד, אז פתאום יש זמן להתעסק בקטנות, בקטנוניות, בקנאה, בכל מיני דברים שכשאנחנו עסוקים בדברים אחרים, אין לנו זמן להתעסק בהם. כתוב בגמרא, בטלה מביאה לידי שעמום, ושעמום מביא לידי חטא. מה זה אומר? חטא זה לא כמו באנגלית סין, אלא חטא בעברית זה מלשון החטאה. זה מחטיא את המטרה. זה להתעסק בתפל במקום בעיקר. זה מה שקורה. אנחנו מתחילים להתעסק בשטויות. בקיצור. הרבי מקוצק היה לו הרבה אמרות שפר, כמו אין שלם יותר מלב שבור, זה הרבי מקוץ, ואחת ההברקות הגדולות שלה הייתה גם זו. הוא היה אומר לבני העדה שלו, אני רוצה שלא תחטאו. לא בגלל שאני, לא מפני שלא תרצו לחטוא, אלא מפני שלא יהיה לכם זמן לחטוא. כי הוא יודע שמה הלב שלנו אומר, ומה האופי שלנו כבני אדם, שאנחנו נמצאים במצב שמשעמם לנו, כשאין לנו באמת משהו שמרכז את כל הכוחות שלנו וממקד אותנו, אז אנחנו מתחילים להתעסק בתפל, והתפל מביא אותנו לידי החטאה, לידי חטא. אז אנחנו יודעים שלפני, כאילו לפני שהגענו לקורח, היה לנו בפרשת בעלותך מרים הנביאה, שפתאום מתחילה לשים לב מה קורה אצל משה רבנו, מה קורה אצל אח שלה בבית, ומדברת על האישה שלו, כן? מדברת לשון הרע, נהנשת, מקבלת צרת, מעכבת, כולם מתעכבים שבוע בשבילה, היא חיתה על שפת הנאור, על שפת היאור למשה רבנו, למשה בתיבה, העם משלם לה באותה מידה ומחכה גם לה, שזו לא היה הוראה של הקדוש ברוך הוא, אלא יוזמה שלהם. ואז המרגלים, בפרשה הקודמת שלנו, פרשת שלח לך, המרגלים נשלחו לתור את הארץ, שלח לך אנשים לתור את הארץ, בשום מקום בפרשה לא כתוב מרגלים. בשום מקום לא כתוב מרגלים. אבל במקום לראות את הארץ בעיניים של תיירים, שרואים רק טוב, כי כשמישהו נוסע כתייר למקום כלשהו, הוא רואה רק כמה יפה שם. כאיזה מקסים המקום הזה. מי שלא חי במקום, רואה בדרך כלל רק את כל כמה זה יפה. מבקרים והולכים, רואים את כל הטוב והולכים. אבל השליחים שלנו שנסעו לארץ, לטור את הארץ, ראו את הארץ כמו מרגלים. איך מרגלים רואים? מחפשים איפה זה יכול להזיק לי, איפה זה מאיים, איפה צריך להיזהר. כן? לא מסתכלים על זה בעין טובה, אלא מסתכלים על זה בעין של מרגל. מאיפה אנחנו לומדים את זה? אנחנו לומדים את הרעיון הזה מהמלבים. רבי מאיר לייבוש בן יחאל מיכל וייזר, זכר צדיק לברכה. הוא בפירוש שלו לפרשה מסביר שיש הבדל בין לטור לבין לרגל. ומה ההבדל? בכוונה של הלב. מי שמרגל הוא מי שמבקש למצוא את הרע. ומי שטר, מי שטר במילן של חיפוש, מחפש את הטוב. וזה ההבדל. נשלחו אנשים לטור וחזרו מרגלים. אוקיי? אז אנחנו רואים שלפי הפירוש שלו, אנחנו רואים שלפי הפירוש של המלבים, אנחנו מבינים שמה שהבן אדם רואה בעיניים שלו, זה בעצם מה שהלב שלו מתכוון. זה לא מה שבאמת נמצא שם. העיניים שלנו לא באמת רואות את העולם, העיניים שלנו בעצם רואות את מה שמהדהד מתוך תוכנו, מבפנים. וזה רעיון שמאוד מאוד חשוב להפנים את זה. כי אנחנו חושבים שמה שאנחנו רואים זאת המציאות, אבל זאת לא באמת המציאות, מכיוון שכל אחד רואה את העולם דרך המשקפיים המיוחדות
שלו, הסובייקטיביות שלו, דרך העולם הפנימי שלו, דרך כוונת הלב שלו. אז אי אפשר ששניים יסתכלו על אותו דבר ויראו בדיוק את אותו דבר. כי כל אחד מגיע עם עולמו הפנימי. מי שיש לו כוונות לא טובות, יראה אנשים עם כוונות לא טובות. ויראה אנשים שעושים דברים לא טובים. כמו למשל, נגיד אם פתאום מישהו יבוא לפה וירים את העת הזאת וילך. בלי להגיד כלום. מישהו יכול להגיד, לחשוב לעצמו, כל אחד יכול לחשוב משהו אחר. מישהו יכול לחשוב לעצמו, זה חצוף, מה הוא לוקח בלי לבקש רשות? או מישהו יכול לבוא ולחשוב, זה גנב, בא לגנוב את העת. ומישהו אחר יכול לחשוב לעצמו, זה בטח העת שלו והוא שכח והוא רק בא לקחת אותה. זה הכל תלוי במה יש בתוך הלב של הבן אדם. זה כי אותו דבר כולנו ראינו, או כל מי שבדוגמה הזאת ראה, אבל כל אחד יכול לחשוב על זה בצורה אחרת, לפרש את זה בצורה אחרת מתוך הלב שלו. אז אדם בעצם רואה את כוונת הלב שלו עצמו. ועל זה נאמר במסכת קידושין, כל הפוסל במומו פוסל. החסרונות שבן אדם רואה אצל אחרים הם החסרונות שלו עצמו. זה דבר מאוד חשוב לדעת. כשבן אדם מעביר ביקורת על חיסרון של מישהו אחר, הוא בעצם מעביר ביקורת על החיסרון שלו עצמו. אלא שהוא לא רואה את זה. למה? כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. זה כתוב במסכת נגעים. כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. למה? ולמה זה? למה אנחנו לא יכולים לראות את הנגעים של עצמנו? למה כל כך קל לנו לראות את הנגעים אצל אנשים אחרים ולא את שלנו? מכיוון שהעיניים שלנו מופנות החוצה, לא פנימה. וגם לא בגלל קנאה? לא, לא, לא. קנאה זה תוצאה של זה. אבל עצם ההסתכלות, אם מכיוון שאנחנו רואים אחרים, אנחנו לא רואים את עצמנו. כדי לראות את עצמי אני צריכה מראה. וזה התפקיד של אנשים אחרים בחיים שלנו. כל בן אדם ובן אדם שאנחנו נפגשים איתו הוא מראה שלנו. לפעמים זה מראה לנו איזה יופי, איזה נחמד, איזה אידיליה, כמה טוב. ואומר לך מי אתה, נכון? אז אנחנו בעצם רואים באחרים את ההשתקפות של עצמנו. המראה של האחרים הוא המראה שלנו. אז אנשים שאנחנו נפגשים איתנו במהלך החיים שלנו בעצם מזמנים לנו הזדמנויות ואפשרויות לראות את המומים של עצמנו, את החסרונות של עצמנו, ונותנים לנו בעצם את האפשרות, את ההזדמנות לעבוד על זה, לתקן את זה, אם נבחר לראות את זה. או שנבחר להגיד, הבן אדם הזה איכס לא רוצה להיות חברה שלו וזהו. שגם זה בסדר. אבל זאת הזדמנות, אפשר להשתמש בה ואפשר לא. כי אם זה לא יהיה דרך הבן אדם הזה, יזדמן לנו בן אדם אחר בדיוק באותו עניין. עם אותו דבר לעבוד עליו. עד שהעבודה לא תעשה, לא ייגמרו, ההזדמנויות לא יפסיקו לזמן את עצמם בפנינו. וככל שהקשר שלנו עם האנשים שמסביבנו הוא קרוב יותר, החיכוך הוא חזק יותר, והעבודה תובענית יותר. זאת אומרת, בכל מה שקשור למראות שהם הילדים שלנו, בני הזוג שלנו, האחים והאחיות שלנו, ההורים שלנו, אנשים שמאוד מאוד קרובים אלינו, שם העבודה הכי קשה בעצם. שם בעצם מתבצעת העבודה הכי קשה. למה? כי אלה, באמצעות האנשים האלה, משתקפים לנו הדברים הכי עמוקים שבתוכנו. כי זה קשרים עמוקים מאוד. אז הדברים היותר עמוקים, הפחות חשופים לעין כל, משתקפים באנשים המאוד קרובים האלה שלנו. לי למשל, בתור אמא צעירה, היו ילדים יללניים במיוחד. ולמה? כי אני שונאת יללות, אני לא יכולה לסבול את זה. זה עושה לי כמו ציפורניים על הלוח. אני לא יכולה לשאת ילדים יללנים. אז קיבלתי ילדים יללנים כדי שיהיה לי על מה לעבוד. הייתי צריכה לעבוד על זה. כי זה היה ממש מוציא אותי משלוותי, היללות האלה. תפסיקו להתבחין, תפסיקו לילל, מה יש לכם? דברו נורמלי. למה היללות האלה? כי אני הייתי צריכה לעבוד על העניין הזה. ברגע שאני הבנתי את זה, לקח שנים, אבל לאט לאט היו יותר פעמים שהצלחתי להתגבר על מה שאני מרגישה ולא להגיב באוטומט הזה של תפסיקו. כי זה לא הם צריכים להפסיק, זה אני צריכה להפסיק, לא הם. אני זאת צריכה להפסיק להגיב כמו שאני מגיבה.
ברגע שאני אפסיק להגיב כמו שאני מגיבה, אז לא יהיה צורך יותר בילולות האלה, ואכן באיזשהו שלב הם נגמרו. לא, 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 אני עדיין שומעת את זה עד היום, זה מאוד עמוק המקום הזה, אני עד היום שומעת את זה, אבל אני בדרך כלל מצליחה להתגבר על התגובה האוטומטית שלי. לשם הגעתי, בעבודה של שנים, אבל לשם הגעתי. תשמעי, בתור בחורה צעירה, ילדה צעירה בקיבוץ, באופן אוטומטי מעבירים את כל הבנות לעבוד בבית ילדים, ואני סרבתי, אני פשוט סרבתי. אני לא הייתי מוכנה ללכת לעבוד בבית ילדים, אני לא יכולה לשאת את הילדות שלהם. זה משהו מאוד עמוק אצלי. אני יודעת מה המקור של זה, אבל זה לא חשוב כרגע. אני פשוט לא הייתי מוכנה. אז עשו אספת קיבוץ, ואישרו לי לעבוד ברפת. ואז אמרו, בוא נסדר אותה, ניתן לה חליבת בוקר. חליבת בוקר זה אומר לקום בשלוש, להגיע לרפת בארבע. אמרו, היא לא תעמוד בזה. אני רק צריכים לאתגר אותי, וזהו. אז זהו, עמדתי בזה יפה מאוד, עד הצבא. מה? הייתי מבחן. הייתי ילדת חוץ בקיבוץ בחן. אז הרב יובל כהן אשרוב תמיד מסביר את הדברים מאוד מאוד יפה. והוא אומר שכשמישהו מחליט לעבוד על איזושהי מידה שלו, על איזושהי תכונה שיש לו בעיה במינון שלה, באופן שבו היא באה לידי ביטוי, אז הוא צריך לאמץ ולחבב על עצמו את הניסיונות האלה שמגיעים, כי בלי הניסיונות האלה אין לו עם מה לעבוד. לדוגמה, הוא תמיד נותן דוגמה נגיד על בן אדם שיש לו נטייה לכעוס, שהוא מתכעס מאוד מהר, ויום אחד הוא מחליט, אני רוצה לעבוד על עניין הכעס שלי, ואז הוא כל היום מחכה ואף אחד לא מכעיס אותו. אז איך הוא יעבוד? זאת אומרת, כשאנחנו מזמינים את העבודה הזאת, אנחנו צריכים להבין שזה יגיע, כי בלי זה אי אפשר יהיה לעבוד על הדברים, וזה בסדר שזה מגיע. כי זאת ההזדמנות באמת לעבוד על הדברים. צריך בעצם שמישהו יעמוד מולי ויעמת אותי עם הדבר, יעמת אותי עם הדבר הזה כדי שאני אוכל ללמד את עצמי להגיב אחרת. לא בהכרח תמיד להרגיש אחרת, אבל אולי לחשוב על זה בצורה אחרת ולהגיב טיפה בצורה אחרת. זה כמו שבונים, רוצים לבנות שריר. אם אין התנגדות, אז השריר לא נבנה. השריר לא נבנה במנוחה. הוא צריך שמשהו יתנגד לו כדי להיבנות. אז גם לשרירים הרגשיים הנפשיים שלנו, אותו דבר מגיע להם. כן. אז זה נכון לגבי כל מידה. אני נורא אוהבת את המילה הזאת בשפה כאילו של התורה, שזה מידה ולא תכונה. כי אין תכונה שהיא שלילית לכשעצמה, אלא תלוי במידה, זה תלוי במינון שלה, זה תלוי איך היא מגיעה. אז זה נכון לגבי קנאה, זה נכון לגבי תחרותיות, זה נכון לגבי ביקורתיות, או יותר נכון יהיה להגיד את זה לגבי קנאת יתר, ביקורתיות יתר, תחרותיות יתר. כי תחרותיות זה לא דבר שלילי, בלי תחרותיות אנשים לא מתקדמים. אם הם לא רוצים להשיג מישהו אחר, הם לא ידחפו את עצמם להגיע למקום יותר רחוק. אם בן אדם לא, למשל, קנאת סופרים תרבה חוכמה, זה לא דבר שלילי לקנא, אם זה יכול להעשיר את העולם. או ביקורת, בעיקר ביקורת עצמית, כן, לא לאחרים. ביקורת עצמית, זה לא דבר רע, זה לא דבר שלילי. אז אנחנו יודעים, המידה הופכת להיות שלילית כשהיא במינון הלא נכון, בזמן הלא נכון ובמקום הלא נכון. אז זה מתחיל להיות לנו עם זה בעיה. וזה גם נכון לגבי מחלוקת. זה לא שעל פי התורה מחלוקת אסורה, זה לא שאסור, אלא שעל פי התורה יש מחלוקת נכונה, ויש מחלוקת שהיא לא נכונה. כתוב בפרקי אבות, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמי, ושאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח ועדתו. מה רוצים להגיד לנו כאן? מחלוקות של הלל ושמי היו בעניין של בעניין של התורה. הם התווכחו על האם על האם ההלכה הזו צריכה להתבצע ככה או שהיא צריכה להתבצע ככה. הם לא התווכחו על מהות ההלכה, הם לא התווכחו האם ההלכה הזאת נכונה או לא,
אלא מה הדרך הנכונה, כי הרי אנחנו אין לנו את הפירוט של הכל בתוך התורה, כל השאר זה תורה שבעל פה. אז בתוך התורה שבעל פה יכולים להסתכל על דברים אחרת. למשל, לדוגמה, אצל האשכנזים, אשכנזיות, קודם מדליקות את הנרות ואז מכסות את העיניים ומברכות. אצל הספרדיות הפוך, הן קודם מברכות ואז מדליקות את הנרות. למה? יש סיבה לזה. לפי האשכנזים, ברגע שברכת לנרות כבר הכנס שבת, אז איך את מדליקה אש? לא נכון. אבל לפי הספרדים באים ואומרים, כל מצווה אנחנו קודם מברכים, אחר כך עושים. אז למה בנרות שבת לא? אז אין עם זה חלוקה. זה שצריך להדליק נרות שבת זה ברור. אבל יש כאלה שנוהגים כך, ויש כאלה שנוהגים כך, ולשניהם יש על מה לסמוך, וכל אחד יעשה כמנהג הבית שלו, וזה שניהם בסדר. אז זה מסוג המחלוקות שהם לשם שמיים. לא מתווכחים פה על ההלכה עצמה. נרות צריך להדליק, ונרות מדליקים 20 דקות לפני שקיעת החמה, על זה אין עוררין. הוויכוח הוא על האיך. איך בדיוק עושים את זה. אז זה ויכוח, זאת מחלוקת כאילו לשם שמיים. כי אנחנו מתווכחים בעניין טוב. אבל שאינה לשם שמיים זה מחלוקת קורח ועדתו. ולמה מחלוקת של קורח ועדתו היא לא הייתה לשם שמיים? לכאורה, הדברים שקורח אמר, רב לכם, כל העדה קדושים, כולנו קדושים בעיני השם, הוא כאילו בא ומצהיר שאנחנו כאן באמת באים בעניין קידוש השם. הוא הציג את זה בצורה כזו. אבל האמת היא שזה לא היה זה. אנחנו תכף נראה מה זה באמת היה. אנחנו תכף נראה מה זה היה. כן, אבל למה? שנייה, רגע. חכי, נדליק את זה עוד הפעם. אנחנו מדליקים עוד הפעם את זום. אוקיי. אז לא, תכף אני יהיה לי כאלה הודעות, אז אני אחזיר אותם. ההתנצחות של הרב שלמה הלוי מסביר שההתנצחות של קורח ועדתו, המחלוקת שלהם על משה ואהרון לא הייתה לשם שמיים, אלא לשם שררה וכבוד. זה היה באצטלה של לשם שמיים, אבל זה לא היה לשם שמיים, זה היה לשם שררה וכבוד. ולכן בסופו של דבר זה גם לא נתקיים, אוקיי? זה לא נתקיים. אז איך אנחנו אבל יודעים שזה לא היה לשם שמיים? איך אפשר לזהות כזאת מחלוקת? הרבי מלובביץ' אומר לנו, נותן לנו מפתח, הוא אומר לנו, בעצם הטענה של קורח ועדתו שהוא בא ואמר, כולם קדושים, כל העדה כולם קדושים, הוא בעצם בא וטבע שוויון מוחלט בין כל בני ישראל. הוא רצה שתהיה אחדות מושלמת בין כולם. וזה לא דבר אפשרי. מכיוון שאנחנו, הוא לא דיבר באמת על אחדות, אלא הוא דיבר... כן, הנה, אני מכניסה. הוא לא באמת דיבר על אחדות. כולם קדושים זה לא אחדות, כולם קדושים זה אחידות. זה כולנו אותו דבר. ואנחנו לא כל כך, אנחנו לא כולנו אותו דבר, דיברנו על זה כבר פרשת שלח לך, שיש הבדל בין אחדות לבין אחידות. אחידות זה שבלונה, זה כולם אותו דבר, כולם עשויים אותו דבר. אחידות זה ההפך של ייחודיות, ואחדות זה חיבור של פרטים ייחודיים, אוקיי? זה לא אנחנו שבלונה, אנחנו לא כולנו אותו דבר, אלא אנחנו... ביחד, הנה עוד לבנה גם הגיעה, יופי, אז כולם עכשיו נכנסו לכאן. אז בעצם אנחנו צריכים לא לבלבל בין שוויון ערך של בן אדם, שזה אנחנו שווים בערכנו, לדוגמה, חיים של בן אדם אחד לא שווים יותר מחיים של בן אדם אחר, כולנו שווים בערכנו, אבל אנחנו לא אחידים בתפקיד שלנו בעולם. אנחנו לא, כל אחד יש לו את התפקיד משלו. דיברנו, אתם זוכרים שדיברנו על שזה כמו פאזל, וכל אחד הוא חתיכת פאזל, והחתיכה הזאת היא ספציפית מאוד למקום הספציפי הזה בתוך הפאזל הענק הזה. החתיכה הזאת לא יכולה להיות בפינה ההיא, זה לא התפקיד שלה.
התפקיד של החתיכה הזאת להיות פה, והתפקיד של החתיכה הפינתית הזאת זה להיות בפינה הזאת, היא לא יכולה להיות בפינה הזאת או בזאת או בזאת. כל אחד הוא בפינה הספציפית שלו. ואחדות לעומת זו זה בחירה של הלב, זה להיות מאוחד דווקא בגלל שאנחנו שונים. לאחד את הכוחות ולהשתמש בכוחות השונים של כל אחד כדי להביא את עצמנו למקום טוב יותר מאשר היינו יכולים אם היינו כל אחד לעצמו. אז הטענה של קורח היא לא הייתה אמיתית, הכולם קדושים הזה, זה היה שקר, זה היה כזב, זה היה סילוף של האמת. הוא השתמש בגרעין של אמת, במשהו שבאמת קרה, והלביש עליו עיוות שלם של המציאות. אבל מכיוון שהוא הלביש את זה על גרעין של אמת, זה התקבל. כל שקר שמולבש על גרעין של אמת מתקבל. כי אחרת לשקר אין רגליים, הוא לא יכול לעמוד. הוא לא יכול לעמוד בזכות עצמו שקר, הוא מיד נופל. אבל שקר שמולבש על גרעין של אמת, פתאום יש לו על מה לעמוד והוא נראה כאילו אמיתי. לא רואים את התחפושת שלו. ולמה, ומאיפה הוא קיבל את הגרעין הזה, קורח? מאיפה זה הגיע לו, בכלל הרעיון הזה? זה הגיע לו מהמרגלים, מהפרשה הקודמת. מי עשה את זה לפניו? המרגלים עשו את זה. המרגלים נשלחו לטור את הארץ, וחזרו ואמרו, ויספרו לו ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. הביאו את האשכול הנביא מהענק הזה. זה האמת. ואז מיד הם אמרו אחרי זה את הסילוף, אפס, כי אז העם היושב בארץ והרים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. זה לא שזה לא אמת, אבל באופן שבו אתם מציגים את זה, אתם מציגים את זה בצורה מסולפת, אתם מציגים את זה בצורה מעוותת. אף אחד לא ביקש ממכם לבוא ולחוות דעה האם אתם חושבים שאנחנו יכולים או לא יכולים לנצח אותם. ביקשנו רק שתבואו ותגידו לנו באיזה חלק נמצאים ילידי הענק ואיפה הערים הבצורות, כי הרי אנחנו כאן הקדוש ברוך הוא נלחם איתנו עבורנו, אין שום דבר שיכול לעמוד בדרכו. מה אתם עושים? אז הגרעין הזה כבר נזרע קודם לכן, ועכשיו קורח משתמש באותו פטנט, מעוות את המציאות הצרכים שלו. והוא לא שיקר, כי מישהו שם עושה לנו רעש, חבר'ה, לא לעשות לנו רעש. אני לא תחסים את זה, חבר'ה, אני לא כזאת טכנולוגית. הנה, עשו מיוט, תודה. הוא לא שיקר, קורח. למשה ולאהרון יש תפקידים נכבדים יותר מהתפקיד שהוא קיבל. השבט שלו, הקבוצה שלו, המחלקה שלו בתוך שבט לוי, קיבלה לשאת את אהרון. אסור לו לפתוח את הארון, אסור לו להסתכל בתוך הארון, תפקידו רק לשאת את הארון. בעיניו זה לא תפקיד מספיק חשוב לשאת את הארון. הוא רוצה להיות מישהו אחר. הוא רוצה להיות הארון או משה, או לפחות הארון, אחד מהם. אבל לא, הוא לא רוצה להיות קורח. הוא נולד להיות קורח בניצר, אבל הוא לא רוצה להיות קורח בניצר. הוא רוצה להיות בן אדם אחר, הוא רוצה להיות משה בן אמרם, או הארון בן אמרם. אבל זה לא עובד ככה, נשמה. אתה נולדת קורח בניצר. אתה לא יכול להיות משה בן אמרם. אתה לא יכול לרצות להיות מישהו אחר. כן. הרב רונן חזיזה מבאר לנו, מסביר לנו, לקהת... הוא רצה את הכבוד שלהם, הוא רצה את התפקיד שלהם. הוא רצה להיות הם. הוא רצה להיות הם. לקחת את התפקיד של הבן אדם זה לקחת את להיות הוא. כי הבן אדם הזה יש לו את התפקיד הזה מכיוון שזה הוא. אם זה לא היה הוא, הוא לא היה מקבל את התפקיד הזה. הוא קיבל את התפקיד הזה בגלל שזה הוא. אין מה לעשות. זה כמו למשל שאת יכולה לראות, למשל, יש המון, למשל, זמרים מאוד מפורסמים. זה לא אומר שהם הזמרים הכי טובים שיש. יש זמרים יותר טובים בהרבה מכל הזמרים המפורסמים האלה. אבל הם לא מפורסמים. למה? כי זה לא שלהם. זה לא שלהם. אנחנו יכולים להיות מדע? אני לא יכולה להיות רחלי. נכון. לא יכולה. אני גם לא יכולה להיות חלי. הלוואי הייתי יכולה לצייר כמוך. הרב רונן חזיזה מסביר לנו, לקהת היו ארבעה בנים. אברהם, יצהר, חברון ועוזיאל. קורח הוא היה בן של יצהר. יצהר בעצם היה הבן השני, מיד אחרי אמרם. כאילו אמרם הבכור, יצהר השני.
ואז הוא ראה שאליצפן, שזה הבן של עוזיאל, כאילו האח הקטן, כאילו הבן דוד הקטן, הוא פתאום מקבל את התפקיד של הנשיאות של כל משפחת קהת. הוא אמר, רגע, סליחה, אלו, דילגתם עליי, אני הבא בתור. היה משה ואהרון, שתקתי למה, הם הבנים של אמרם, ואמרם הוא הדוד הבכור, אבל אני הבן של קהת, אני הבא בתור, אני הבן דוד הבא בתור, עכשיו תורי. למה אליצפן מקבל את הנשיאות? הוא הבן דוד הקטן, הוא לא צריך לקבל. ואז התעורר בו, אמר, רגע, לא פייר, אני, עכשיו אני לא רוצה את התפקיד של אליצפן, אני רוצה את התפקיד של משה. אני, גמרנו, שברו את הכלים, אני לא רוצה את אליצפן, אני רוצה את התפקיד של משה, או לפחות התפקיד של אהרון, אחד מהם לפחות. כל עוד סדר התפקידים שחולק היה על פי ההיגיון שלו, הוא עוד הצליח לבלוע את הגלולה המרה הזאת. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא סידר את הדברים לא כפי שהוא חושב שהם צריכים להיות מסודרים, אז הוא קם ואמר, סליחה, עד כאן אני לא מוכן. אבל מה קרה? למה הוא לא היה מוכן? כי הוא נפגע. הוא נעלב. דילגו עליו. הפכו אותו לא חשוב, לא רלוונטי, לא משמעותי. מי אתה בכלל? איזה פגיעה הזאת? הוא נורא, הוא פשוט נעלב. ובן אדם שנעלב, בן אדם שפוגעים לו בערך, נעמד על הרגליים האחוריות ונלחם. כי אף אחד לא רוצה להרגיש את זה. גם אנחנו בתוך הקשרים שלנו, בתוך הזוגיות שלנו, בדרך כלל, המריבות המטופשות שלנו מתחילות בגלל שאני נעלבתי, או הוא מתחיל כי הוא נעלב. אין משהו אחר. זה לא מתחיל משום מקום אחר. מישהו נפגע ממשהו. השני לא בהכרח רואה את הפגיעה הזאת, אבל מי שהחזיר את הזה, זה נפגעתי. זה מיד אומר דרשני, נפגעתי. ואז מתחיל, ממה נפגעת? לא אמרתי כלום, זה היה בצחוק. זה נראה לך צחוק? זה לא היה צחוק, סליחה. זהו, זה השטויות האלה, אבל שמה זה מתחיל. אני לא התחלתי. כן? אז זה קורח. קורח נפגע. זה מפח נפש ופגיעה מאוד גדולה. התפקיד הבכיר הבא, נשיא המשפחה כולה, נמסר לאחיין הכי קטן, דילגו עליו ובגדול, והוא נעלב עד עמקי נשמתו, הוא באמת נעלב עד עמקי נשמתו. כן, והוא... ההיסטוריה שלנו שהבכור לא מקבל, לא תמיד זוכה? לא תמיד זוכה. עכשיו, הקנאה הזאת, עכשיו מתעוררת קנאה. מהמקום הזה מתעוררת קנאה, יכול גם להתעורר דברים אחרים, אבל המקום הזה מתעוררת קנאה. ומה הקנאה עוזרת לבן אדם באותו רגע? כי הקנאה עוזרת לבן אדם להקטין את הבן אדם השני. זה עוזר לי לחשוב שהשני פחות טוב ממני. כן? למה רק לא מגיע? אני יותר טוב ממנו. הוא היה צריך להגיע לי, הוא סתם קיבל את זה, זה בכלל לא מגיע לו, לא היה צריך לקבל את זה. זאת אומרת, זה מגיע למקום שבן אדם מתחיל להסביר לעצמו, לתרץ לעצמו, למה כל הסיפור הזה בעצם לא היה צריך להתרחש, ולמה הוא צודק והקדוש ברוך הוא לא. אבל הוא לא היה טיפש. אז הוא בא ובנה לעצמו בצורה אסטרטגית, בדיוק מה שעשו המרגלים לפניו. אמת. לקח גרעין של אמת, והלביש וסילף את המציאות מסביב, והצליח בקריזמה שלו לסחוף אחריו 250 איש שהיו מנשיאי העדה, אנשים החשובים, לא עמך, כי מהאנשים החשובים הוא הצליח גם אותם להמריד. לא רק לראובן ולוי, ולמה? אבל למה הוא הצליח דווקא את האנשים הגדולים האלה לסחוב? כי גם הם מסתובבים עם פצע של למה אני לא מספיק חשוב בשביל להיות בתפקיד יותר חשוב מאיפה שאני. אם אני מספיק חשוב להיות פה, למה אני לא מספיק חשוב להיות פה? למה אני רק פה? הם לא מסתכלים על כל שמתחתם, מסתכלים למעלה. אני רוצה להיות בלמעלה. דודו טופז פעם אמר עליו השלום, כולם רוצים להיות בשפיץ, להיות אחי ולהיות בשפיץ, אבל הם לא מבינים שהשפיץ דוקר בטוסיק. זה לא כזה כיף להיות שם. הוא אמר, זה בודד וזה דוקר בטוסיק. אנחנו צריכים להבין שחוזק אמיתי פנימי, חוזק אמיתי פנימי, הוא דווקא יכולת לחשוף את המקומות החלשים שלנו בלי להיבעל, לא להסתיר אותם ולחסות עליהם ולנסות להראות שאני אבואה לי וחזק,
וכלום לא נוגע בי, אלא להפך, כן לחשוף את החולשות שלי מתוך שלמות. כשבן אדם חי בשלום עם חוסר השלמות של עצמו, אז לאף אחד אין כוח עליו, לאף אחד לא. זה מעיד דווקא על ביטחון עצמי, כי ברגע שאני יכולה להודות בחולשות שלי, אז אף אחד לא יכול לעשות שום דבר איתי, כי אני כבר הודיתי בזה, כאילו, אז אי אפשר לעשות לי כלום, אוקיי? זה מעיד על חוזק. אבל האמת היא שלמרות שקורח בא ואמר כל העדה כולם קדושים, הכוונה האמיתית שלו לא הייתה להיות כמו כולם, הוא לא רצה להיות עם הכולם, קורח רצה להיות מעל כולם, זה מה שהוא רצה. הוא לא רצה להיות שווה, הוא רצה להיות יותר. ואיך אנחנו יודעים שזה מה שהוא רצה? אתם זוכרים שהתחלנו עם כל הפוסל במומו פוסל? כי הוא בא ושאל את משה ואהרון, מדוע תתנשאו? עצם זה שהוא בחר במילים האלה, מדוע תתנשאו, אומר שזה כוונת הלב שלו. כוונת הלב שלו, המשקפיים שלו, אני רוצה להתנשא. אני רוצה להתנשא מעל כולם. למה אתם שם? זוזו. פנו לי את הדרך. אז הכל היה כאן שקר, רק הוצג בצורה כזו שהצליח לקנות עוד הרבה אנשים איתו בדרך. אז יש לנו שתי אפשרויות כשאנחנו נתקלים במקום הזה של כל הפוסל במומו פוסל בעצמנו. או להישאר באותו מקום ולהמשיך באותה הדרך שעשינו עד היום, וגם זאת אפשרות. או להיעזר במראה הזאת ולשפר את עצמנו, שזה לא פשוט, צריך להיות מאוד אמיצים ומאוד חזקים, כי זה לא פשוט להתמודד עם החולשות של עצמנו. זה באמת לא פשוט. אז אנחנו יכולים או לשפר, לבחור לשפר את עצמנו או לא. קורח בחר לא לצמוח. הוא לא בחר לצמוח מזה. הוא בחר להישאר, המילה קורח, אם מסתכלים את האותיות, זה רחוק. אז הוא היה רחוק מעצמו ורחוק מהקדוש ברוך הוא, והוא הרחיק את כולם במעשים שלו. כל מי שבחר להסתופף בצילו ולהצטרף אליו, גם הוא התרחק. הם במקום לצמוח שקעו בתוך האדמה הכי עמוק שאפשר, במקום לגדול לשאול הם הגיעו. הוא בחר לרקוח מזימה באמת שפלה, ובסופו של דבר יצא כריח מכאן ומכאן, לא מזה ולא מזה, לא קיבל שום דבר. הוא קיבל ממש מידה כנגד מידה, את ההפך מהצמיחה הוא קיבל. הוא קיבל נפילה אל בטן האדמה. אז קורח בעצם מסתובב לנו במחנה בני ישראל, ממורמר וחסר שביעות רצון מהמקום שלו בעולם. הוא לא מרוצה ממקומו בעולם, הוא רוצה להיות מישהו אחר. הוא לא רוצה להיות קורח, הוא רוצה להיות משה או אהרון. וזאת אומללות מאוד מאוד גדולה לרצות להיות מישהו אחר. כי בן אדם שרוצה להיות מישהו אחר, זה ההפך של האהבה עצמית. כי זה להסתכל על עצמך ולהגיד, אני לא שווה. להסתכל על עצמך ולהגיד, כמו שאני, זה לא בסדר, או אני לא מספיקה. זה כמו, את נותנת לעצמך ציון של מספיק בקושי. איזה נורא זה. למה ההיא יותר ממה שאת? מה פתאום? זה את רואה את זה ככה. זה בעיניים שלך, זה כוונת הלב העצמית שלך. זה ההפך מתחושת ערך עצמי. לחשוב שיהיה לי ערך רק אם אני אהיה בן אדם אחר, כמוה או כמוה או כמוהו, לא משנה, זה נורא, זה אומללות נוראית. זה לחיות בתוך עצמי, שעצמי לא מרוצה מעצמי. זה אומללות, זה באמת אומללות. אז, ואישה שחיה בכזאת תחושה, תגדל ילדים שגם הם לא מרוצים מעצמם. למה? כי כשמישהו משדר חוסר שביעות רצון, הוא משדר בעצם רעב בלתי פוסק להיות משהו שאי אפשר להיות, כי זה לא אתה. אתה יכול להיות רק אתה. אתה לא יכול להיות שום דבר אחר חוץ מאתה. את יכולה להיות רק את. לא שום דבר אחר חוץ מאשר את. אז ולכן אין שום דבר שיכול להסביע את הרעב העצום העצום הזה. והכי נורא זה שזה רעב מדבק. כי זה אופן של הסתכלות על העולם. והראייה הזאת, זווית הראייה הזאת, הופכת להיות משהו שעובר ממש בתוך הגידול של הילדים, מהורה לילד, כן? זה מדביק את הסביבה, זה מדבק הדבר הזה.
וגם אז אחרים לוקים בחוסר סביעות רצון, באותו רעב שאינו יודע סובעה. זה רעב שאי אפשר להסביע אותו. כי הרעב הזה, החוסר סביעות הרצון הזה, זאת אלה משקפיים של כוונת הלב. זה הכל מגיע מהבפנים הזה, זה הכל מגיע מהבפנים. אנחנו כבר דיברנו על זה 100 פעם, ואני אזכיר את זה עוד הפעם. ילדים לומדים יותר ממה שהם רואים, מאשר ממה שאומרים להם. הם מחכים, הם פשוט מחכים. זה הכל חיקוי. אפשר לנעום להם עד מחרתיים ולדבר גבוהה גבוהה ולהטיף מוסר ולספר סיפורים, אבל אם אנחנו לא עושים את מה שאנחנו אומרים, זה לא ייכנס. זה חייב תמיד לבוא מדוגמה אישית. קודם כל מדוגמה אישית. לילדים יש אנטנות מאוד רגישות לכל מה שהוא חוסר התאמה בין המציאות להצהרות שאנחנו מצהירים, לבין מה שאנחנו באמת מייצגים באמת. ואת הפער הזה אי אפשר לגשר בדיבורים. זה פער שיכול להיות מגושר רק במעשים, בלהראות. וזה אומר לעבוד על עצמנו. זאת הדוגמה האישית הכי טובה, להראות, נכון, אני לא מושלמת, אבל אני עובדת על עצמי. אני לא דורכת במקום, אני לא נשארת במקום שאני שם, אלא אני עובדת על מה שצריך לעבוד. נכון, לא על הכל, נכון, יש עדיין דברים שטעונים שיפור, אבל זה בעבודה. זה לא במקום של, אוקיי, זה מי שאני, תקבלו את זה ותסבלו. אנחנו עובדים על זה. גם זה מסר חשוב להעביר, שאנחנו לא מכונות, אנחנו לא מושלמים, אנחנו לא מושלמות, וזה בסדר להיות אנושי. הדגש הוא כמו מה שדיברנו קודם, הוא במינון, הוא במידה. מה בסך הכל יש יותר? ממה יש יותר? באווירה של הבית, בתפקידים של הבית, באופן שבו היחסים מתנהלים, ממה יש יותר? יותר סביעות רצון או יותר חוסר סביעות רצון? אם ילדים גדלים בבית שהם רואים שמטלות, מטלות החיים זה דבר שמכביד, הם יגדלו להרגיש שמטלות החיים זה דבר מכביד. אין אפס. זה יהיה להם מכביד, תמיד, כי עם זה הם גדלו. אם הילדים רואים שעבור ההורים העבודה זה עול, הם יגדלו לזה שהעבודה זה עול. יהיה להם עבודה שהם ירגישו איתה עול, כי לזה הם מתכווננים, לשם הם הולכים. זה המקום. אם ילדים רואים שהקשר בין ההורים שלהם חמוץ, רוב הסיכויים שזה הקשר שיהיה להם בעתיד גם כן, חמוץ. רוב הסיכויים, לא בהכרח, אבל רוב הסיכויים. למה הם לא יצליחו להבליג על זה? הם יכולים בדרך כלל, מה שקורה שיש פיצוי יתר. זאת אומרת, אם אתה גדל במקום שיש עכשיו חוסר מדבר מסוים, או דבר מסוים שלילי, בדרך כלל כשאתה נכנס לתוך הזוגיות של עצמך, אתה מפצה, בהתחלה יש פיצוי יתר, זאת אומרת, עוברים לקיצוניות השנייה, שגם היא לא בריאה. זה לא מאוזן. זה עוד הפעם נכנסים למקום לא מאוזן. בוודאי שאפשר לעבוד על זה, באיזשהו שלב להגיע למקום אחר, שני בזוג, אבל הם מתחילים בדפיציט. החיים מתחילים בדפיציט. זה לא שזה בלתי אפשרי לעבוד על זה, אבל זה לא המקום הכי טוב להיות בו. אז... אתה רואה שאותו... אותו תופעה חוזרת על עצמה, אותה בעיה שנגיד נוצרת בין ההורים, הילדים לפעמים... בוחרים, זאת הבחירה שלהם. עוד הפעם, זה לא תמיד בחירה מודעת, זה מכיוון, עוד הפעם, זה כוונת הלב, ולשם הם פשוט מתכווננים. זה מה שמגיע להם. זה מה שהם רואים, זה לשם הם מתכווננים. זה המשקפיים האלה שדיברנו עליהם. זה מה שהם רואים, ולשם הם הולכים. הם פשוט לא רואים שיש משהו אחר. אז אנחנו, אם אנחנו רוצים להסתובב בעולם מאושרים, שמחים, צריכים קודם כל להתחיל בזה ששמחים בחלק שלנו. אי אפשר להיות שמחים בגדול אם זה לא מתחיל קודם כל בבפנים של אני שמחה בחלקי. זה חייב להיות קודם כל שמח בחלקי, שמח בחלקנו. סליחה? זה גם משהו מולד, כי אם אתה בן אדם ציני ובדרך כלל רואה את הכל בעין תאובית, אבל אני בדיוק מנסה להסביר שזה לא דבר מולד, זה דבר שקולטים מהסביבה. אם גדלים בצורה כזאת, לא נולדים אופטימיים או לא אופטימיים, זה משהו שנוצר מהסביבה של ההורים, מהאווירה של הבית, מאיך ההורים מסתכלו על הדברים,
הורים שהם הורים אופטימיים יגדלו בדרך כלל ילדים אופטימיים, והורים פסימיים ילמדו, יגדלו בדרך כלל ילדים פסימיים. אבל גם קורה, ניגח תאומים, תאומים ששניהם גדלים באותו בית, באותה אווירה, באותו דבר, והם כל כך שונים אחד מהשני. בוודאי, ואני אגיד לך גם למה. וזה עוד הפעם, קודם כל בוא נגיד ככה, יש גנטיקה ויש סביבה. אני באופן אישי חושבת שזה חצי חצי. ההשפעה, חצי חצי. יחד עם זה, אנחנו כאן, סליחה שנייה, אנחנו כאן נכנסים לעניין של אחים. יש כאן אחים, זוג אחים. ובדרך כלל אחים לוקחים, יש להם תפקידים בתוך המשפחה. וגם אם הם תאומים, זה לא משנה. אחד תמיד יקבל את התפקיד של הגדול, והשני יקבל את התפקיד של הקטן. וזה אומר שאחד יהיה אחראי ומרצה את ההורים, והשני יהיה השובב וזה שעושה כל מיני בלגנים. ככה זה, כי זה מה שקורה עם ילד ראשון ושני. אלה המאפיינים של השניים. הם לא יהיו קופי אחד של השני, כי כל אחד צריך לתפוס מקום משלו בבית. אז אם אחד הוא הילד הטוב והמרצה, אז השני אומר, זה המקום הזה תפוס. אני רוצה מקום, אני רוצה להיות ייחודי משלי, אני רוצה מקום מיוחד משלי. למה אני צריך להיות גם טוב וגם מרצה? הוא כבר תפס את המקום הזה. אז אני אהיה בלגניסט. אני עושה בעיות, אני אהיה השובה ויניו. ככה אני אהיה. וכאן זה המקום של ההורים להיכנס. למה? כי אם הורים מודעים לדבר הזה, אז הם יאפשרו לילד המאוד טוב להיות לפעמים גם לא טוב, הם יעודדו אותו כשהוא יעשה דברים לא טובים, וזה יפנה מקום לשובב להיות טוב, כי זה כמו בנדנדה. זה למה? זה לא קשור לגנטיקה, זה קשור לסביבה. זה הסביבה מעצבת אותם. מבינה? אז אנחנו חוזרים לעניין הזה. אם אנחנו רוצים להיות מישהו אחר, אז זה להיות קורח. וקורח זה רחוק, ובסוף זה נשאר קרח. שמחה אין שם. אז כתוב בפרקי אבות, איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. דרך אגב, עשיר, אתם יודעים ראשי תיבות של מה זה? מי זה עשיר? עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. שיש לו עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, עשיר. אז רק מי שמרוצה ממה שיש לו, מהחלק שלו בעולם, מחלקת אלוקים הקטנה שלו, רק הוא יכול להיות באמת שמח. אבל על אמת שמח. מי שהעיניים שלו כל הזמן בחוץ אצל אחרים, מה יש אצל אחרים, אף פעם לא יהיה מרוצה ממה שיש לו. כי הוא כל הזמן עסוק במה למישהו אחר יש. ולמה לי אין את מה שיש למישהו אחר? ולמה הוא יש לו את התפקיד הזה ולי אין את התפקיד הזה? זה אומללות, זה ההפך מהשמחה, אין שמחה. כפרטים לכולנו יש ערך זהה, זה מאוד חשוב לזכור את זה. אבל לכל פרט יש תפקיד שונה במארג הזה שהוא אנחנו. המארג הזה שהוא אנחנו. מי שקולט את הקונספט הזה ומבין את הקונספט הזה באמת ומזכיר אותו לעצמו כל הזמן, יחיה את החיים שלו בדרך כלל בשמחה. זה לא אומר שאין נקודות שבירה, זה לא אומר שאין נקודות של כעס או של תסכול או של כאב או של עצב. אנחנו מדברים עליו בדרך כלל, לא על רובוטים, כן? אנחנו לא happy robot, אבל אנחנו מדברים עליו בדרך כלל. אז מי שבדרך כלל מזכיר לעצמו את הקונספט הזה, שהשמחה האמיתית מגיעה רק כשאני מרוצה באמת מהתפקיד שקיבלתי, ולא מנסה להילחם על תפקיד של מישהו אחר, למה היא מצליחה יותר ממני, למה היא יש לה תערוכת ציורים, למה היא לא יודעת, מנהלת את אלעל, לא יודעת, כל אחד עם הזה שלו, למה אני לא סיוון רב מאיר, לא יודעת, כל אחד עם הזה שלו. צריך כל אחד להיות מבסוט מהריבוע הקטן שלו. מהריבוע הקטן שלו. כי סיוון רב מאיר יכול להגיד, למה אני לא הרבנית ימים המזרחת? לא יודעת. כל אחד יש לו. לכל אני לא יודע, אני רק אומרת שכל אחד יכול להסתכל ולהגיד, למה אני לא זה, למה אני לא ההוא, למה אני לא שם. אין לזה, לדבר הזה אין תג מחיר, אתם מבינים? אי אפשר לקנות את זה. זה עושר שאי אפשר להשיג אותו, לקנות אותו, אי אפשר, זה פשוט אי אפשר. אנחנו רואים את זה הרבה נורא בזוגיות, כי שניים זה מהמילה שוני. שניים זה מהמילה שוני, כי הם שונים, הם שניים, הם שונים.
הם לא אמורים להיות אותו דבר, הם לא אמורים להיות שווים, הם אמורים להיות שונים, שניים. אז בני זוג גם צריכים לשים לב לא להיבלע אחד בתוך השני. גם בבני זוג לפעמים יש להם תחרות בתוך הבית, אני עובד יותר קשה, אני עובדת יותר קשה, אני עושה יותר, אני עושה יותר. זה מיותר, זה פשוט מיותר, שכל אחד יעשה את שלו וביחד יוצא שלם. בלחד זה יוצא שלם. ובזוגיות, אם אנחנו כבר מסתכלים על זוגיות, זוגיות זה חלוקה, זה כאילו מחלוקת. כי כשהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, הוא יצר אותו אחד, ואז הוא חילק. אבל החלוקה הזאת זה חלוקה כדי ליצור את החיבור הזה, שאנחנו אחר כך מתחתנים ומתחברים בחזרה. יש סיפור חסידי מאוד יפה, על רב זושה מהניפולי. הוא ואח שלו, רבי אלימלך מליז'נסק, ורב זושה מהניפולי, הם חיו במאה ה-18, והם היו מחשובי האדמו"רים של החסידות. הם היו באמת שני אחים מאוד, שחיו מאוד בצנעה ובעוני, ועברו מכפר אל כפר וממקום למקום, ולא התבלטו אף פעם, לא ידעו כמה הם גדולים. זאת אומרת, בתקופה ההיא שאז הסתובבו בצורה כזו, זושה ביידיש זה מתוק, זה זיסלה, זושה, זה מתוק, זה נעים. ובאמת מספרים עליו שכל הסיפורים שיש עליו זה באמת של נעימות ומתיקות. למשל, למרות שהם נולדו שניהם למשפחה מאוד מיוחסת ועשירה, הם הסתובבו כמו קבצנים עניים כל הזמן, כאילו שאין להם כלום, היו ישנים בבתי מרזח על הרצפה, היו בועטים בהם, וכל מיני דברים כאלה. אז רבי זושה התפרסם מאוד באהבה שלו באמת לבני אדם. למשל, הייתה לו נטייה שהוא נגיד היה רוצה להוכיח מישהו, אז הוא היה עומד בקרבת הבן אדם והיה מתחיל כאילו לדבר עם עצמו. אוי זושה, למה אתה מעביר ביקורת כל הזמן? אוי זושה, למה אתה ככה לא נחמד לאשתך? אוי זושה, כאילו הוא מדבר לעצמו, בעצם מדבר, מנסה לעורר את הבן אדם השני. זאת הייתה הדרך שלו, מאוד במתיקות, בזושה. אז אחד האמרות שלו שזכתה לפרסום מאוד רב הייתה, בעולם הבא לא ישאלו אותי למה לא היית משה רבנו. ישאלו אותי, למה לא היית זושה? וזה נורא חשוב הדבר הזה, להבין שבאמת לא ישאלו אותך למה לא היית מרים הנביאה, ולא ישאלו אותך למה לא היית רחל אימנו, ישאלו אותך למה היית לא היית חלי. את צריכה להיות חלי, לא מישהו אחר. כל אחד צריך להיות שמח בחלקו, ושמח בתפקיד שלו בעולם. אז לפני... אנחנו מדברים המון פעמים גם על לשפוט אנשים אחרים לכף זכות וכאילו כל מיני דברים כאלה יפים ברומו של עולם, אבל אני רוצה שקודם כל תשפטי את עצמך לכף זכות לפני שאת שופטת אחרים לכף זכות, כי את המשקפיים האלה צריך קודם כל לעשות בפנים, שיהיה את היכולת להסתכל פנימה ולשפוט לכף זכות, ואז יהיה את האפשרות באמת להסתכל החוצה ולשפוט לכף זכות. כי אנחנו יודעים שעניי עירך קודמים, והעיר זה קודם כל את, קודם כל את. את קודם כל חייבת לשפוט את עצמך לכף זכות, ואז תהיה עין טובה להסתכל על אנשים אחרים. לעשות שלום עם עצמנו, כל אחת עם עצמה. לשפוט את עצמך לכף זכות, לא להיות קורח, כן? להיות שמחה בחלקך. כי שמחה היא באמת ברכה. ואנחנו יודעים שיש כלי מיוחד שיכול להחזיק את הברכה, הזאת. ולכלי הזה קוראים שלום. ושלום צריכים לעשות קודם כל עם עצמנו. להפסיק להסתכסך עם עצמנו, לא לריב עם עצמנו, עם המקום שלנו בעולם, עם התפקיד שלנו בעולם, להיות שמח בחלקנו. כתוב, אמר רבי, בגמרא, אמר רבי שמעון בן חלפתה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. זהו, שלום, שלום בפנים. אז אנחנו חודש תמוז, מתחילים את חודש תמוז. תמוז זה ראשי תיבות של זמני תשובה ממשמשים ובאים.
כי אנחנו אוטוטוטו מתקרבים לאלול ולחגי תשרי. זו תקופה לא פשוטה, התקופה שאנחנו נכנסים אליה, תקופה של ימי בין המיצרים ואחר כך תשעה באב. עוד פעם תמו זה? זה לא לפי הסדר, אבל זה ראשי תיבות, אוקיי? היום א' בתמוז זה היה היום שבו המרגלים יצאו לטור את הארץ. 40 יום הם טרו את הארץ וחזרו, אחרי 40 יום זה היה בדיוק תשעה באב כשהם חזרו. ואז הייתה בכייה, כתוב, אתם בכיתם בכייה של חינם על ארץ זבת חלב ודבש, בכיתם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. במספר הימים הזה טרתם את הארץ 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את אבונותיכם 40 שנה וידעתם את תנועתי. הם היו אמורים, היינו אמורים להיכנס עכשיו לארץ ישראל עוד 40 יום, ונשארנו במדבר 40 שנה, כי פה יהיו קבריכם. הדור הזה, הדור שבחה במדבר, לא יזכה להיכנס לארץ ישראל. אבל רק הגברים, אנשים כן, כי אנשים לא השתתפו, לא בחטא העגל ולא בחטא המרגלים. אנשים של הדור הזה. יש אומרים, וזה אמר לנו הרב גולדשמיד בשבת, שאנחנו, אנשים של הדור הזה, זה אותם הנשמות של אנשים של אז. כי אנחנו דור המשיח. זה מה שאומרים. אז אנחנו צריכים לסמוך... איך הוא יגיע המשיח? תשמעי... עולם דפוק, איך הוא יגיע? כי יש בעיתה, זה מה שאמרתי, יש בעיתה, יש זמן קבוע מראש שבו המשיח יגיע, זה לא קשור למה אנחנו נעשה, כמה דפוק העולם יהיה. העולם צריך להיות בפיספול כדי... לא. זה במצב של אחישנה. אם אנחנו נהיה במצב שאנחנו נהיה במצב כל כך טוב אחד עם השני, שיגיע לפני הזמן. אבל בכל מקרה הזמן יגיע, בדיוק כמו שגלות מצרים הסתיימה, בזמן שהקדוש ברוך הוא אמר שהיא תסתיים, ולא דקה אחת יותר מזה. יש זמן שבו זה יקרה, אנחנו רק לא... אני לא יודעת בדיוק, אומרים שזה הדור שלנו. הדור שלנו. כן. זה מה שאומרים. אז בשורה התחתונה אנחנו אומרים שחוסר שביעות רצון זאת מחלה מחלישה, זאת מחלה מדבקת, זאת מחלה שיוצרת רעב שאין לו שובע, אי אפשר למלא אותו בשום דבר, והתרופה היחידה שיכולה להשביע זה להיות שמחה בחלקך, לעשות שלום עם עצמך, לשפוט את עצמך לכף זכות, אל תהי קורח, אל תשארי קרחת, ואנחנו נסיים בברכה של עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אז היום אני בחרתי לנו שיר של גיא ויהל, לא יודעת אם שמעתם על הצמד הזמרים האלה, הם הדור חדש של זמרים, קוראים לשיר הזה השמש תזרח. אני לא יודעת איך בזום ישמעו את זה או לא ישמעו את זה או כן ישמעו את זה. אני אקריא לכם את המילים. רגע, שנייה. מה, מי, מו? הנה, השמש תזרח. הכי קטע בשיר הזה, זה שיר מ-2017, ובשיר הזה אני אראה לכם, היא לובשת מסכה, כאילו בקורונה. זה כאילו היה להם איזה נבואה על מה שהולך לקרוא, זה כאילו לא להאמין. 2017, רגע, חכי רגע, שנייה, אני רק אסקיפ את העד. לא, זה כאילו, אתם תכף היינו בגלל המילים, זה לשים מסכה על עצמך. כאילו, הרעיון היה של לשים מסכה על הבן אדם עצמו. אז המילים הולכות ככה, קוראים לשיר השמש תזרח. לא שומעת, לא רואה, ככה כבר שנה, כלום לא השתנה. מסתתרת מתחת לשמיכה, כועסת על עצמה, יום הולדת והיא שוב עצובה. אז אולי עכשיו אם תפסיקי לחשוב, יתבהרו השמיים מעלייך. אני מבטיח לך שהשמש תזרח גם עלייך, עלייך. מתאפרת שכבה ועוד שכבה, מנסה להסתיר את הפנים. היא צוחקת, שותה עם כולם, בחוץ המסיבה, יום הולדת בפנים היא עבודה. אז אולי עכשיו אם תפסיקי לחשוב, יתבהרו השמיים מעלייך. אני מבטיח לך שהשמש תזרח גם עלייך, עלייך. תזכרי שזה בסדר להיות אמיתית, כשרובנו כבר לא, כבר לא. אני מבטיח לך שהשמש תזרח גם עלייך, גם עלייך.
בוא נראה.